אני אגיד לך שלושה דברים שאני רוצה לראות. מדינה אחת בעולם שזה קורה בהם בזמן מלחמה. שלושה דברים. לא לפי סדר חשיבות. אחד, מדינה שמזינה את האויב. מדינה שמזינה את האויב במשך חודשים. אמר עכשיו פרופסור, הפרופסור מקולומביה, קיבץ, אמר שכרגע, מבחינת כמות המזון שנכנסת לעזה, יש פי שניים מזון, לפי ההיקף רק, ממה שאוכל אדם בצפון אמריקה. זה אמר עכשיו פרופסור רן קיבץ באוניברסיטת קולומביה. מדינה שמזינה את האויב שלה, את האויב, בכמויות כאלה של מזון, תרופות וציוד, אין בהיסטוריה העולמית תקדים לזה, רק בישראל. שניים, מדינה שבזמן מלחמה, בזמן מלחמה שהוכרזה עליה, נותנת לערוץ של האויב, הערוץ הגלוי הרשמי הכי חזק של האויב, לשדר מתוכה. תראו לי מדינה בעולם שהייתה מרשה לערוץ של אויב לשדר מתוכה הסתה. בזמן מלחמה. וגם אולי לחשוף דברים לאויב תוך כדי. רק בישראל. ורק בישראל, אנשים, בזמן שחיילים שלנו נופלים ונהרגים ואימהות בוכות ושקולות, ישראלים מלכלכים על חיילים. רק בישראל יש לאנשים את החוצפה בזמן מלחמה ללכלך על חיילים ועל משפחות של חיילים. רק בישראל. אין את זה בשום מקום בעולם. בשום מקום בעולם. שלושה סימפטומים ישראלים ייחודיים בזמן מלחמה. לא יאמן. זה חלק מה-DNA שלנו. מדינה מתאבדת.